שלום לכולם, אנחנו הולכים לדבר היום על הרפואה האולטימטיבית ועל הכירופרקטיקה שברפואה האולטימטיבית ואיך זה רלוונטי לתקופה שבה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד מאתגרת ואנחנו מלחץ נפשי, רגשי, מנטלי מכניסים את הגוף שלנו לסטרס. אנחנו מכניסים את הגוף שלנו לסטרס, אנחנו פוגעים במערכת השלד. דרך השרירים, גידים ורצועות, עמוד השדרה שלנו עלול להשתבש והמפרקים. כאשר עמוד השדרה שלנו והמפרקים משתבשים, המוח שמעביר מידע דרך מוח השדרה, דרך העצבים לכל איברי הגוף, עלול להעביר מסרים שגויים לאיברים, ובחזרה מהאיברים לעמוד השדרה, ובחזרה למוח. זה יכול לשבש לנו את העברת מידע שיכולה לגרום לשינויים הורמונליים, לשינויים במערך החיסוני שלנו, ובהתנהגותי רגשי, נפשי, מנטלי שלנו. כשאנחנו עוברים טיפול כירופרקטי מדויק בזמן האתגרי הזה, במיוחד בזמן האתגרי הזה, אנחנו גורמים למעבר של אינפורמציה בין המוח, עמוד השדרה והגוף, למעבר מדויק של מידע. ושיש מעבר מדויק של מידע, המערך החיסוני שלנו עולה. המערך הרגשי, נפשי, מנטלי שלנו מתאזן ומתאפס. המערך של האיברים הפנימי שלנו עובד מדויק. השלד שלנו לא כואב, גמיש, חזק ומשרת אותנו בצורה הכי מדויקת שיש. זה זמן טוב מאוד לקבל טיפול כירופרקטי כרגע, ובכלל, אבל במיוחד בזמן האתגרי הזה. תודה שהקשבתם.